יום חג שמח, כתבה ריקי זקן. יום חג מגיח בין עננים, קרניים פקיקות חמות ומחבקות חודרות לכל החלונות, יום חג והשמש באה להאיר, יום חג והשמש יצאה לשיר, אל קולם רגש משיב זמיר מזמרר ציוציו, יום חג עולה עכשיו. יום חג שמח על כולנו זורח, תהנו מן הריח כי כל ניצן עבורנו פורח.